ואקשן. דה וינצ'י קולטורה. קדישמן. קאט, שמישהו יביא לו קפה קר יותר. סוויטה סבירה. טוב, די עם זה. יאללה. אנד אקשן. איפה המלבישה? בושמוי חלטורס. קדישמן, ווקי טוקי לפיתה. מוכנים לצילום? אקשן. מורדילו. קובזה. הפקה, איפה השלט של לבן? ביקשתי לא לגעת באפקטים. אקשן. דמנציה. ואקשן. בום בפריים. אסקימוכית. טוב, טייק אחרון. יאללה, חבר'ה.